שלום חברים, אני בטיול שנתי עם מלא חברים שלי. רגע, מה קורה פה? לא, אל תחליפו, חוצפנים. נהגוס, מקווה שאתה רואה את הגלגל ענק. וואלה קיסטי, איך אתה לא רואה את זה? וואלה קי, זה מסוכן. רק לא שרלוק, רק לא שרלוק, רק לא שרלוק, שרלוק. טוב, בואו נלך. יש פה קוביות, איזה כיף, בא לי אחת. טוב, זה קוביות שלי, לא בא לי לתת, זה שלי. טוב, אני מפחד. קחו אוכל, מה אין לכם? טוב, אז קחו. הנה, קיבלתם הרבה. אתם באמת הייתם רעבים. טוב, בתיאבון לך, מישהו מסתורי.